תודה, תודה רבה. וממה שווה לך ירושלים נעבור לכל העיר הפקר וכל העיר פרוצה, להרצאתה של ניצה בן דוב, פרופסור אמריטה מהחוג לספרות עברית והשוואתית באוניברסיטת חיפה, כלת פרס ישראל לחקר הספרות. ספרה חיי מלחמה זכה בפרס יצחק שדה לספרות צבאית ב-2018. גרסה האנגלית שלו תראה אור באביב 2023 בהוצאה לאור של אוניברסיטת סירקיוס. לציון פרישתה יצא לפני שנה הספר הספרות העברית כגיבורת תרבות, הוצאת שוקן 2021. הספר מבוסס על הרצאות שנישאו בכנס בין יומיים באוניברסיטת חיפה. לאחרונה יצא ספרה אל מקום שהלב מושך, גם הוא בהוצאת שוקן באוקטובר 2022. ניצה תדבר כאן על ירושלים ושטח ההפקר ברומן לא מעכשיו, לא מכאן. ניצה, בבקשה. אוקיי, יש קשר ברור להרצאה של סדרה, מפני שאני אדבר גם על המקף, באיזשהו אופן, על שטח ההפקר. אז במשל, במשלי כ"ה כ"ח נאמר, עיר פרוצה אין חומה, איש אשר אין מעצור לרוחו. עיר פרוצה אין חומה, איש אשר אין מעצור לרוחו. כלומר, עיר פרזות שאין לה חומה, המגנה עליה, דומה לאיש אשר אינו יכול לשלוט ברוחו, ולהפך. איש אשר אינו יכול לכבוש את כעסו, דומה לעיר לא מוגנת, פרוצה. נראה שכבר בתנ״ך יצא לעיר הפרוצה שם רע, והיא שימשה מטאפורה לחוסר שליטה, לפריצת גבולות, לכאוס. אלא שברומן הגדול של יהודה עמיחי, לא מעכשיו, לא מכאן, ירושלים היא עיר חצויה, ולכן גם פרוצה בדרכה שלה. גבול חוצה אותה בקרבה, והיא משמשת מטאפורה לגיבור שנפשו חצויה, וגם לעלילה חצויה שעמיחי בנה. הוא גם היה פרוזאיקון, לא רק משורר. אם כי הוא טען, אני בעיקר משורר. הפריצות וההפקר השולטים בעיר מקבילים למצב נפשו של הגיבור, כמו גם למצב נפשם הרעוע של הגיבורים המקיפים אותו ומגדירים אותו. ומצבו ומצבם משפיע על מבנה עלילה. ירושלים שעמדה חצויה במשך 19 שנה, בין 1948 ל-1967, והקו העירוני, קו שביתת הנשק, העווה שעבר בליבה, ובעוברו המחיש לעין כל את פצעיה. גדרות תיל חלוד, שטחי הפקר, עיתונים ומסמכים הנישאים ברוח, עמדות בטון ועמדות סכין, בתים מבוצרים אטומי חלונות, או להפך, מרפסות פרוצות, נטולות, מעקות, הנוטות להישמט, הריסות, גלי אשפה, גורטאות, קירות מנוקבי כדורים ורסיסים, שלטי אזהרה, עצור, גבול לפניך. כל אלה עוררו סופרים ומשוררים להשליך את מצבה השסוע והחבול של העיר על מצבם הנפשי של גיבורי יצירותיהם. דוגמה ידועה לאנלוגיה בין ירושלים המפוצלת של שנות ה-50 וה-60 לבין הגיבורה המסוכסכת בנפשה מתקיימת כמובן ברומן מיכאל שלי, של עמוס עוז. גם א' בית יהושע, המושך בשלושה ימים וילד את גיבורו ואת הילד המופקד עליו, המופקד בידו, לקו הגבול, מונח המשמש גם כותרת לאחד מפרקי הנובלה, שלושה ימים וילד, מסמן משמעות כפולה, קו הגבול, גיאוגרפית ונפשית. ברומן של משה שמיר הגבול, שטח ההפקר הוא מוקד משיכה לדמות תימהונית ואולי דווקא נועזת. פקיד ממשלה ישראלי נוטש לפתע את ביתו ואת כל מחויבויותיו ויוצא אל מקום לא מקום זה. הגדיל לעשות יהודה עמיחי כשפיצל את הרומן לא מעכשיו לא מכאן לשתי עלילות מקבילות המתרחשות בו בזמן בשתי ערים שונות, והגיבור החצוי משוטט בשתיהן בעת ובעונה אחת. כלומר, גם במבנה השסוע של הרומן
כשעלילה אחת נקטעת על ידי האחרת באופן סכמטי ושיטתי לכאורה, ולכן גם שרירותי, כמו גם בתחניו הקאוטיים והעזועים של הרומן, נתן עמיחי ביטוי לשניות, לסכסוך הנפשי ולחוסר היציבות המקננים בלב גיבוריו. את כפל העלילות של הרומן, את כפל מסלולי החיים, ואת כפל הערים שבהן יבלה יואל הגיבור בן דמותו של עמיחי, את קיץ 1959, אפשר להבין איפה כפיצול זהות, כשסע נפשי, כחוסר אינטגרציה אישיותית, כפסיכה על שתי הסעיפים, כהשתייכות כפולה, וגם כשתי ערים מפוצלות. הנה העיר, כן? כשתי ערים מפוצלות. ירושלים היא עיר מבותקת, עיר שלא חוברה לה יחדיו, וגם העיר השנייה שבה שוהה הגיבורו בקיץ אחד של סוף שנות החמישית, היא עיר חצויה. את ויינבורג, הכוונה לווירצבורג, עיר ילדותו של עמיחי, שאליה בא כאורח נטל אלון, חוצה נהר, ואת ירושלים חוצה גבול. הדוגמה הבאה תדגים את יכולתו המופלאה של עמיחי, להכיל מושגים, שמות תואר, רעיונות ומצבי רוח על מרחבי זמן, גוף, נפש ואדמה, ובמקרה זה את מושג שטח ההפקר שהסתרע בין שני חלקיה של ירושלים. בלילה שלפני ההחלטה אם להישאר בירושלים בקיץ הזה או לנסוע לעיר ילדותו, ואני מצטטת, רחובות ירושלים ריקים, כמו עורקים של אדם שהקיז את כל דמו. לאן זורם דמה הכבד של ירושלים? ברור, לשטח ההפקר שבין שני חלקי העיר. יש נשים של הפקר, ויש שטח של הפקר, ויש חיים של הפקר, כחייו של יואל בלילה הזה, שאינם יודעים למי הם שייכים. מסתבר שחייו של הגיבור שייכים בלילה הזה לשתי ערים ולשתי נשים, והם נעים בלילה שלפני ההחלטה בשטח ההפקר שבין השתיים. עמיחי ביסס את אפיונה של ירושלים החצויה כעיר מוטרפת, מאיימת ומאוימת, עיר מדומיימת, אבל בו בזמן תיאר אותה כירושלים של מטה בנאמנות דוקומנטרית ראויה לציון, כששטח ההפקר אסור במגע רק בראייה ויש בו כדי לעורר את הדמיון, מקבל בה דגש מיוחד. שטח ההפקר בירושלים, לידתו בטעות. סגן אלוף משה דיין, מפקד מחוז ירושלים, ולוטננט קולונל עבדאללה עטל, מפקד הכוחות הירדניים בירושלים, סרטטו ב-30 בנובמבר 1948 שני קווים. משה דיין התווה את קו העמדות הישראלי, ועבדאללה עטל את קו העמדות הירדני. כן, ב-30 שני קווים, משה דיין התווה את קו העמדות הישראלי ועבדאללה עטל את קו העמדות הירדנים. הקווים סורטטו בעפרונות שעבר רחבים ובאופן גס, כך שכן הכל היו בטוחים כי מדובר בהסכם זמני. ואולם מסמך הרשלני זה הפך מכת 6 חודשים להסכם שביתת הנשק המחייב היחיד. הקווים העבים במפה כיסו שטח לא מבוטל במציאות. הסימון הלא ברור הפך מקור לוויכוחים, אי הבנות, בעיות וסכסוכים בין הצדדים. השטחים הנרחבים שנותרו בין קווי העמדות הפכו לשטחי הפקר שמוקשו ברובם, והגישה אליהם נאסרה לשני הצדדים. מכל מקום ירושלים נחצתה, ובין שני הסימנים של שני הגנרלים נותר שטח הפקר. במשך 19 שנה, ממלחמת העצמאות ועד מלחמת ששת הימים, ביטרו הקווים שכונות, רחובות ואף בתים, מן הכפר בית צפפה בדרום העיר, ועד לשכונת שמואל הנביא בצפון. מבחינה תיאורטית, ובהתאם לרוח הרומן האקספרימנטלי של עמיחי, שיש בו שילוב של מרחב מדומיין ותיאור של מרחב ריאלי, אפשר לתפוס את שטח ההפקר בירושלים כמרחב שלישי. אדוארד סוג'ה הגה את המונח third place, כדי לסמן באמצעותו את הרתיעה הפוסט-מודרנית
מדיכוטומיות ומהיררכיות, ולהדגיש את הנטייה להתמקד במרחבי ביניים או מרחבים היברידיים. אי לכך, גיבורו של עמיחי יכול להשתייך לשתי ערים ולנוע במרחב הביניים שבתוכן וזה שביניהם. ההפקר אינו רק שטח הפרדה גיאוגרפי, אלא גם הרגשה, מרחב נפשי, צורת חיים, מושג. כפי שנאמר, יש נשים של הפקר ויש שטח של הפקר ויש חיים של הפקר. חיי הפקר של נשים וגברים הנמשכים אל שטח ההפקר ומהלכים על סיפו, ממזגים את האדם עם מרחב המחיה שלו. האם יש מצוות עשה ומצוות לא תעשה? האם יש ביניהם כאן שטח הפקר של אי מעשה? שואל הגיבור. אי המעשה ומרחב הביניים, המרחב השלישי, המטשטש את הדיכוטומיה החריפה בין שני סוגי המצוות. והנה עוד ביטוי סמלי לשטח הביניים שיש בכוחו לבטל בינאריות ולטשטש ניגודים. האשליות הן שטח הביניים, הן מייפות את הייאוש ועושות אותו קל יותר. ההפקר העלילתי שלא מעכשיו לא מכאן, מבטא באופנים שונים את מיזוג הניגודים וביטול הדיכוטומיות, שבירת המוסכמות ושלילת גבולות המרחב הזמן, כפי שהדבר משתקף כבר בשם הרומן, לא מעכשיו, לא מכאן. הערבוב של מרחבים וזמנים וגם של רגשות מתבטא בכך שבקיץ שבו נסע יואל הגיבור לוויינבורג לנקום את דם אהובי ילדותו, הוא גם נשאר בירושלים להתאהב באישה נוצריה, רופאה במקצועה, פטריציה שמה, שבאה לירושלים כמו הוא עצמו לוויינבורג לזמן מוגבל. אלא שהוא נסע לסנוע והיא באה לאהוב. אהבה ונקמה, אהבה ושנאה, המתערבבות זו בזו, הן שני צדדים של אותו מטבע. ההפקר העלילתי מעלה שאלות נוקבות באשר להתרחשויות. האם יואל נסע או לא נסע באותו קיץ לוויינבורג כדי לזכור ולנסנו? האם יואל נשאר באותו קיץ בירושלים כדי להתאהב ולשכוח מעולם ומלואו? העלילה הירושלמית שבה הוא מתאהב באישה גדולה איננה בהכרח ניגודה של הנסיעה לוויינבורג שבה הוא שטוף געגועים לרות הקטנה. בין האפשרות שיואל נסע לוויינבורג על מנת לזכור, לסנוע ולנקום, לבין האפשרות שהוא נשאר בירושלים כדי להתאהב ולשכוח מעולם ומלואו, מסתרע מרחב ביניים של ניחוש, של נטיית ליבו של הקורא, של בחירה, של אשליה. ולא הגיבור כבר הכריז שהאשליות הן שטח הביניים המתמקם בין תקווה לייאוש. בסוף הלילה... כן? יצא? תשאירי את זה בינתיים. בסוף הלילה שלפני ההחלטה אם להישאר בירושלים בקיץ זה או לנסוע לעיר הילדות, כשבשעה 2 בלילה עוד תוהה יואל למי חייו שייכים, נופלת בשעה 3:45 לפנות בוקר ההחלטה. מינה, ידידתו של יואל, מחתימה אותו על חוזה של חיים כפולים כפי שהיא עצמה חיה. גם היא כביכול יוצאת למסע לארצות רחוקות, אבל למעשה נכנסת לבית חולים לחולי נפש, הנמצא רק מעט מחוץ לירושלים. מינה ויואל נוסעים לערים רחוקות, מינה לפריז, לונדון ודומיהן, ויואל לעיר ילדותו ויינבורג. אבל בו בזמן שניהם נותרים בירושלים. עם הנצח המה, חותם יואל על החוזה שהביאה מינה לפתחו. מינה נופפה לפניו, לפני עיניו גיליון גדול. ההסכם, החוזה, אמרה לו בחיוך. ואחר כך קרא לפניו את החוזה שנכתב כדת וכדין. שהיא מינה מתחייבת שיואל יחיה חיים כפולים, כדי שיוכל למלא את כל געגועיו ואת כל תאוותיו. יצא לוויינבורג עיר מולדתו, ואם זאת יישאר בירושלים, כדי להסתבך באהבה גדולה ונוראה. בנסיעה לוויינבורג הגיבור חדור מוטיבציה ותחושת שליחות, עליו לקחת נקם.
האבסורד והגיחוך של נקמתו המופרכת בעיר היין ההדוניסטית מתבטאים בשלל אירועים בלתי מסתברים. בדומה ובשונה מעלילת הנקמה ויינבורגית, ההתאהבות הירושלמית מאפשרת לפטריציה ולו לסגת מכל מחויבותיהם השוטחות בעיר הקשה שגבול רחב שהפך לשטח הפקר עובר בליבה, ולחיות חיי הפקר של של שתו אכול ואהוב כי מחר נמות. כשיואל הגיבור של העלילה הירושלמית אומר יש נשים של הפקר ויש שטח של הפקר ויש חיים של הפקר, יש בכך בין היתר רמיזה לאהובתו פטריציה, שיש לה הזכות והיכולת לשוטט בשטח ההפקר ולמזג את עצמה עם המקום, דבר שנאסר על יואל מכוח היותו בן המקום. גם ביניהם מסתבר משתרע שטח הפקר של מותר ואסור, שטח הפקר הגיאוגרפי והמטאפורי המתנחל ביניהם הופך את יואל לחשדן, והוא עוקב אחריה מקנה לאהובה. טיפשון, גם בזיגר אתה מקנה, מגיבה פטריציה על חוסר הנחת שלו על כך שזיגר הצלם צילם אותו על אותה על רקע העיר העתיקה קרוב מאוד לשטח ההפקר. זיגר הוא דמות אפופת סוד, פורקת עול ומופקרת בדרכה המקורית. קודם למלחמת העצמאות היה במחתרת, ונהייתו אחרי אפלה ומסתורין נמשכת בחייו האזרחים. באולפן הצילום שלו ישנם חדרי חושך למעלה מן הצורך, ויש לו יכולת להפשיר את המושגים הקפואים, ירושלים של מעלה וירושלים של מטה, ולהציע הסבר חדש, פרוזאי. לדידו, יש ירושלים של מעלה, זו העיר שאתם חיים בה, ויש ירושלים של מטה, זו ירושלים של מנהרות וצינורות, חדרי חושך ותעלות ובורות מים ריקים ומלאים. פטריציה הרופאה הזרה וזיגר הצלם, שחדרי חושך, תעלות ובורות מים הם מרחבי החיים שלו, אינם מורתעים משטחי הפקר למיניהם. להפך, הם נמשכים אליהם ומבייתים אותם. לקראת סוף הרומן, פטריציה אוספת את חפציה שפזרה בין מכריה בבואה ירושלימה, ויואל עוזר לה בכך. הוא שהיה רוצה לשוטט איתה בירושלים ובעולם כולו, מסתפק עכשיו בסמלתה שהיא סינגדו חלה, והוא נושא אותה בחיקו. שטח ההפקר בשיטוט מאוחר זה מדומה לפילטר, דהיינו מרחב שלישי המנפה משקעי שנאה ועבר, או לחילופין תומן אותם באדמה ומסתיר אותם מן העין. יואל הלך וחבילת סמלתה של פטריציה תחת בית שכיו. באושר גדול חש את הסמלה, ובאושר גדול חש את העיר ואת בתיה ואת מגרשיה ואת שטח ההפקר שמעבר להם. וחש את כל החרסים והשברים והפחים החלודים, ואת גדרות הטייל שבהם נחזים ניירות המואפים מזה ומזה בהתחלף הרוח. שטח ההפקר משמש מעין מסננת, מסננת של שנאה ושל עבר ושל היסטוריה רחוקה. שם גם מקום המוקשים, אשר מפותיהם עבדו, ואיש אינו יודע היכן הותמנו. ומאחורי כל התכונה הזאת והבניינים והחומות, נפתח בלי מעבר המדבר. בבת אחת מדבר של הרבה גבורות העשויות כפלים כפלים כבדים ושקטים, עד להרי מואב. שם גם מקום המוקשים אשר מפותיהם עבדו, ואיש אינו יודע היכן הותמנו, אומר יואל בליבו דווקא בשעה שהוא חש באושר קרבתה של פטריציה אליו. וזו הלא פעם הראשונה שהוא מזכיר מוקש ביחס אליה וביחס לחבריו האחרים, שכל אחד מהם מגלם פן מסוים בחייו ובאישיותו. יש בחשש זה המלווה באושר ההתמזגות עם ההפקר להתרים את סופה של העלילה הירושלמית ברומן כפול העלילות של יהודה עמיחי.
הר הצופים, בשנים שבין 1948 ל-1967, גם הוא הלא היה שטח הפקר. העלייה אליו באותן שנים הייתה מבצע. רק פעם בשבועיים עולים אליו ממכונית סקורה ודרך שטח ערבי, מסביר יואל באופן פרוזאי. יואל הוא ארכיאולוג והוא נקרא לדגל, לעלות להר לשטח האוניברסיטה לשעבר, לשהות שם שבועיים כדי לפקח על אריזת חלק מהממצאים שבמחלקה הארכיאולוגית ולקבוע סדר עדיפות למשלוח. מוזר היה לשוב להר הצופים ומהרהר בינו לבין עצמו. ואגב כך מדגיש מצד אחד את קרבתו הרגשית נוסטלגית להר, שהוא מכנה הר העצה הטובה, ומצד שני את ריחוקו הגיאופוליטי ממנה. לעתים קרובות היה רואה את הבניינים הלבנים שעל ההר מוארים בשקיעה, ושטח האויב ושדות המוקשים ושטחי ההפקר למיניהם בינם לבינו. ירושלים שומרת על הכל, ואפילו על אוניברסיטה שאין לומדים בה, ועל בית חולים שאין בו חולים. על ההר, יואל לא מוטרד מהשאלה לאן מועדות פניו לכשירד מההר. והוא לא חש שום מועקה, כי כל אשר יחליט יהיה טוב. קונבנציה ספרותית ידועה היא שהרגשה טובה או תחושת התעלות הן התרמה לאסון. ואכן, באותו רגע נשמעה בכל ההר התפוצצות אדירה, ועמוד אבק ואשן, אשן שחור, עלה. וגם בעיר הרחוקה, הרחוקה מהר הצופים, נשמע הד של התפוצצות, וחשבו הוא להד פיצוץ צלעים השכיח בירושלים בתקופת הבנייה הפיראית. יואל עלה על מוקש ישן שלא היה מסומן במפה. מוקש ישן ממלחמה אחרת. לא מעכשיו, לא מכאן. חוסר היכולת להכריע בין שתי אנשים בחייו הביא למותו המיתולוגי של יואל, שנשאר באותו קיץ בירושלים, לאהוב אהבה מיתולוגית נטולת מעצורים. לעומת זאת, ההכרעה בין שתי אנשים של חייו התבררה דווקא בעלילה הוויינבורגית. ההחלטה לשוב מוויינבורג לירושלים נחושה. היה עליו להגיע לבווריה כדי להיפרד מגן עדן הילדות ולחזור לירושלים על שטח ההפקר שלה, שבהם תמונים מוקשים שלא מסומנים בזמן ובמקום. עכשיו אני רוצה את איפה אני מעבירה את האחרון, את אחד לפני האחרון. קטע מקסים. געגועי לירושלים גברו בי, ועימם הפחד שלא אגיע אליה לעולם. אילו הייתה ירושלים קופצת בבת אחת לכאן, ועוברת לכאן, היו כל היערות נעשים לקרחות, וכל הנערות והנחלים היו מתייבשים, וקוצים ודרדרים ואבנים רבות היו מכסים את סביבתה היפה, כוונה של וויינבורג. כי ירושלים היא חזקה ונוראה, וסביבתה גבעות שכיחות. ביערות היפים ובנופים הרכים האלה חיים האנשים ששרפו יהודים והרגו תינוקות, הם ובניהם. אם כן, מוטב מדבר קשה אבנים ומר מלח ומכוסה אבק, שבו התהלכו אנשים כגון ירמיהו וישו מנצרת. ירושלים שבה התהלכו נביאי אמת היא הבית. בסוף ביקורו בוויינבורג הוא חש כאב בית. שימו לב לצירוף כאב בית. כשאדם נמצא בנחר כואב לו ביתו כמו שן, כאילו הבית הוא חלק מגופו. ירושלים על אבניה, רוחות הפרצים הנושבות בה, קוציה ודרדריה, שטחי ההפקר שלה, החומה הגבוהה הניצבת בליבה, ההזנחה, פאר בתיה המתפוררים והערים המקיפים אותה, וגם ים המלח המציץ מביניהם, והמדבר המסתרע מאחוריהם, היא ביתו, היא גופו, ולא היערות הרכבות, הדובדבניות ונהר ילדותו.
האהבה הירושלמית השיגה אחור את הנקמה הווינבורגית, ושטח ההפקר של חוסר ההחלטה נסוג עמה. ירושלים היא עיר האהבה הפרוצה, ובאחד משטחי ההפקר שלה הוא בוחר למות. ואני אסיים את דבריי על ירושלים של עמיחי בבית מתוך השיר, מתוך מכתב, בקובץ במרחק שתי תקוות מ-1958. איך אדייק? הנה ירושלים, עיר וחומתה המיותרת. פרזון בני אדם באהבה, החצרות בחשיכה, שלוש הדתות בזהב מותן, וצועדים לבד במדרגה המקומרת. מה מעשי? כמו עיוורים אשר קולעים כיסא ומטטה, אני מוכשר רק לאהוב, נחה לכל מלאכה אחרת. תודה רבה.